טוב, מה שבעצם אנחנו נעשה קודם כל זה נבדוק שהפלזול הצילינדר תקין. אנחנו רואים שכרגע הוא תקין ואז אפשר להתחיל לעבוד. נפתח את הבורגים. יש מצבים שלפעמים יש אלן שצריך לפתוח בידית ולפעמים משוחרר פה. מה שנצטרך זה לקחת אלן, את המידה הנכונה, ופותחים אותו פשוט. זה החורים של הפלזול. מה שיש לנו כרגע זה הצילינדר, התופסן של הצילינדר. מה שבעצם אנחנו נצטרך הלאה זה לפתוח את הברגים. שפה נצטרך מברג T מידה 13. אנחנו בעצם פותחים את זה. בעצם אנחנו צריכים לפרק את הבורג של הצילינדר עם מברג פיליפס. זה הבורג שבעצם מחזיק את הצילינדר, בשביל שלא יזוז מהמקום. ולאחר מכן נוציא את הצילינדר, יש לו גם לפעמים מגנים, אז נשים לב שזה לא נשאר בפנים. ובעצם פירקנו. עכשיו מה שבעצם אפשר לעשות, אנחנו מתחילים להרכיב את המנעול החדש. זה המנעול, אנחנו נצטרך עכשיו לפרק אותו. פשוט לסדר אותו בחוץ, שיהיה לנו קל יותר להרכבה. זה המנעול החיצוני שיושב בחוץ, זה המנעול הפנימי שיושב בתוך הבית. יש לנו בעצם קופסה עם צילינדר, תעודת אחריות, עם ברגים, עם סוללה, צ'יפים. מה שבעצם עכשיו יש לנו זה הצילינדר של המנעול החכם. שאתה אנחנו נרכיב אותו בפנים, פה, איפה שהצילינדר היה שם. הצילינדר אנחנו שמים את המוט חלק הפנימי, כי הוא בעצם נכנס לנו למנעול הפנימי. מה שאנחנו נעשה קודם כל, אנחנו נכוון אותו בעצם לדלת. אני כרגע מכוון את הצילינדר, שיהיה יותר קל לפתיחה. השיניים זה קריטי לכוון אותם, כי אז זה הדרך פתיחה שלנו. אז כרגע מה שאנחנו עושים, שמים את הבורג קיים, בשביל שהצילינדר לא יקפוץ לנו, כי אין פה כרגע משהו שמחזיק אותו. אז מה שאני עושה, אני מחזיק את הצילינדר ומחזק את הבורג. למה אני מחזיק את הצילינדר? בשביל שהשיניים לא יברחו מהמקום שם אחרי כיוון. ועכשיו אני בודק את הדלת. נפתח חלק. מעולה. בעצם אני עכשיו נותן לו קצת חיזוק יתר, בשביל שהוא לא יברח לי תוך כדי שאני שם את המנעול. אז בעצם מה שלקחנו את השקית ברגים, ועכשיו אנחנו לוקחים את המנעול. המנעול בעצם יש לו 3 פינים שעליו יושבים הברגים בהברגה. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מברגים את 3 ברגים, כי הלב בעצם זה מה שתופס את המנעול מצד אחד לצד שני. ואני שם את הבורג השלישי והאחרון, ועכשיו אני נותן להם חיזוק, בשביל שהם לא יברחו בזמן ההברגה. נותן 3 הברגים חיזוק. ועכשיו אני יכול לקחת בדיקה שבאמת הכבלים יושבים כמו שצריך והכל הולך חלק. כרגע אנחנו לוקחים מידה של החורים, של הכבלים, כי פה אנחנו במקרה שלנו אנחנו לא יכולים להשתמש בחורים האלה, כי זה, ברגע שנשים אותם פה זה יגרום לחץ על המנעול וזה יכול לגרום לבעיות בעתיד. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח חור בהתאם למידה של המנעול. במקרה הזה אנחנו לוקחים סימון, איפה אנחנו צריכים את החור. יש לנו פה את החורים של הפלזול, איפה שירשו הברגים, יש לנו את המוט של הידית ששם נכנס עוד בורג, ובעצם עכשיו נשים סימון בשביל החורים לכבל. ונעשה אותו עם מקדח לצד שני. מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים חור, ובעצם עשיתי חור כרגע. ואני מגדיל את החור עם קונוס לא קטן, אמצעי, ומגדיל אותו לקוטר של 16 מילימטר בערך. למה? בשביל שהכבלים לא יהיו בלחץ ולא יהיה משהו שיפריע, שהם לא ייכנסו בכוח. בחור הזה אנחנו בעצם מעבירים את הכבלים. לא יכולנו להעביר את זה פה, כי אז הכבלים יהיו בלחץ, ואז זה יגרום לבעיות בעתיד. והגדלנו את החור. ומה שאנחנו נעשים, אנחנו חוזרים על אותו תהליך גם בצד שני. כי הכבלים עוברים מצד אחד לצד שני. וניקח את 3 ברגים ששמנו מקודם בצד. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו לוקחים את הבורג וחותכים אותו בהתאם לגודל של הדלת. מה שאנחנו עושים, אנחנו מצמידים אותו לדלת ורואים כמה אנחנו צריכים לחתוך. אם אנחנו רואים שאנחנו צריכים לחתוך על הקוטר לפני הסוף, אנחנו חותכים את הסוף. למה את הסוף? כי יש לנו עוד חלק שיש לנו רווח בין הבורג לקונקטור עצמו. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נתפוס אותו עם ג'פקה. לאחר מכן אנחנו ניקח את הכלי המולטי-טול ונחתוך את 3 הברגים בהתאם לקוטר. למה אנחנו בעצם חותכים את הבורג? יש לוטות שיש להם ציפוי יותר עבה, אז הברגים מגיעים דיפולטיבית ארוכים בהתאם לכל דלת, ואז אפשר לחתוך אותם בהתאם לרוחב של הדלת הקיימת. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נחזור לתהליך על 3 הברגים, ואחר כך מכן נמשיך. מה שנעשה בעצם עכשיו, אנחנו נכניס את המנעול, את החלק החיצוני שלו. מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו ניקח את המנעול ונעביר את החוטים דרך החורים שיצרנו.
ולצד שני. ואנחנו בודקים ששני החוטים עברו. מה שבעצם עכשיו אנחנו נעשה, אנחנו נכניס אותו, את הפינים לתוך החורים, שאחד יוצא מצד הידית, ושתיים יוצאים בחורים שהגדלנו בעצם. לאחר מכן אנחנו לוקחים את הפאנל שהוצאנו מהצד השני של המנעול, ומלבישים אותו בעצם על הצד השני, דרך הכבלים, ומלבישים אותו. מה שבעצם אנחנו עושים, אנחנו כרגע תופסים אותו עם הברגים שחתכנו, דרך שלושת החורים האלה, על השתיים למטה ועל אחד באמצע. אנחנו מכוונים את הפאנל בהתאם לחורים, למה מבריגים אותם טיפה. מה שנעשה עכשיו, בעצם נחזק את הברגים עם המברג. בעצם עכשיו הכנסנו את הברגים שתופסים את המנעול מצד אחד לצד שני, וכרגע אנחנו מחזקים אותו. ונחזק אותם לא עד הסוף, נחזק אותם חצי סיבוב אחורה אחרי חיזוק מלא, ואותו דבר נחזור על השני. עכשיו אני מחזק באמצע כי זה בעצם הבורג שיושב באזור של הידית, בחור של הידית במנגנון. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים לו חיזוק מלא, אבל לפני שאנחנו עושים חיזוק מלא, אנחנו בודקים שהמנעול באמת יושב ישר. מעולה. אני עכשיו לוקח זווית עם טוש, ובעצם לוקח כמה סנטים אני צריך לחתוך בשביל שהלשונית תישב כמו שצריך. הלשונית הזאת בעצם נכנסת לצד השני של המנעול, זה בעצם המנגנון הידני שלנו, המכני. אז מה שאני עושה, אני לוקח סנטים וחצי מהדלת עצמה. רואים שם עם טוש. בעצם אני חותך כרגע בזהירות את הלשונית, את הברזל בעצם, בהתאם למידה של הדלת. מה שאני עושה, אני לוקח את המולטי-טול, תופס עם ג'פקה, וחותך אותו במידה. אנחנו ניקח את החלק השני של המנעול, ונפרק אותו לכמה חלקים. יש לנו את המסך שאנחנו מרימים אותו כלפי מעלה והוא נשלף. לאחר מכן יש לנו פלסטיקה שאנחנו איתו מוציאים עם קליפסים. נוחץ עליו עם מבריג שטוח כלפי מטה. ואז הוא פתח. ונחבר את המנעול לצד השני שלו בעצם. לפני שאנחנו מחברים את הצד השני של המנעול, אנחנו ניגש לשקית וניקח את שאר הברגים שנשארו, ביחד עם מבריג פיליפס. נחבר את הצד השני של המנעול עם הקונקטורים. קונקטור לקונקטור. מה שאני עושה בעצם, אני דוחף אותם לחור שעשינו, בשביל שלא ייגרם עליהם לחץ בזמן סגירה. בסדר? ובעצם מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מכניסים את הלשונית הזאתי לפרפר פה. מה שאנחנו עושים, אנחנו לוחצים לו כלפי פנימה ומכניסים אותו. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו מכניסים את זה ללשונית הזאת, אם אתם רואים. אנחנו מכניסים את זה ישר, בהתאם לפרפר פה. ובעצם ברגע שהוא נכנס, הוא יושב חלק. רק לשים לב שאנחנו לא שמים על כבלים גם. והופ, הוא נכנס. לאחר מכן אנחנו לוקחים שתי ברגים. כרגע אני סוגר את הברגים הראשונים, בשביל שהמנעול לא ייפול בעצם. הוא תופס צד עליון, תופס צד תחתון, ב-X. עכשיו אני יכול לסגור את שאר הברגים בשקט. יש לנו בעצם שני ברגים אמצעיים, שני ברגים עליונים ושני ברגים תחתונים. שזה סך הכל 6 ברגים שתופסים את המנעול לפלטה שמחוברת לצד השני של המנעול. אני מחזק את הברגים ומחזק את שני הברגים האחרים, התחתונים. לאחר מכן אני מחזיר את הפלסטיקה, ויש לי פה גם שני ברגים אמצעיים שאני מזיז את הידית עכשיו ומבריג אותם. מה שבעצם אנחנו נעשה כרגע, אנחנו נסגור את הפלסטיקה ונעשה בדיקה שבאמת חתכנו את הלשונית בהתאם לגודל. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו דוחפים כלפי פנימה ורואים שאנחנו מצליחים להכניס אותו ולנעול חופשי. עכשיו אנחנו לוקחים את הסוללה ובודקים את המנגנון החשמלי בעצם. אני שם את הסוללה בפנים, אני לוחץ על כפתור הפתיחה, אני רואה שהוא פותח, מכניס לנו את הלשונית כמה שניות, מוציא, ואנחנו בודקים את הסגירה. הסגירה בעצם סוגר לנו את הבריחים. מוציאים את הפאנל, ובעצם יש לנו עוד פאנל פנימי שאנחנו לוחצים עליו כלפי מטה ומזיזים אותו לצד ימין. לאחר מכן אנחנו ניקח את המפתח, שזה מפתח שהרכבנו של הצילינדר, ואנחנו נעשה בדיקה במערכת המכנית. אנחנו מכניסים את המפתח ורואים שהוא נפתח ונסגר חופשי.